הגעת לשם? איך? שביל! ישר! הבאמפ הזה, אתה רואה אותו? הבאמפ הזה? מה, אתה לא מסתכל לדרך? אבל הוא... אתה רואה? את הגלגל שלי? איך? אבל למה אתה לא למעלה? הייתי עלה למעלה, הבאמפ הזה זרק אותי לפה. הסתכלת על הצדדים, נכון? לא. יואו, זה בוץ מגעי. חכה רגע. חכה. איך הגעת לשם? יואו, זרק אותי כסם, מה זה נראה? אין איפה להעמיד את האופנוע, חכה רגע. זה בגלל שאיחרת. עכשיו תתחיל ליהנות. תראה איך אתה נראה, תראה מטומטם, תראה. הנה. לא ככה! לא ככה מטומטם, לא ככה. לא ככה נוסעים בבוץ, לא ככה. תראה, זה מטומטם. יש פה שביל. הוא חשב הוא אינדורו. תראו, חשב הבחור אינדורו. אתה מבין ניר? זה מה שקורה שאין לך אינדורו. לא ככה! לא ככה מטומטם, תצא משם! אני לא נכנס לשם, זה מגעיל. תראה, עוד רק התחלנו את הטיול. לא ככה! איפה הגעתי? איך הגעת לשם? תראה. זהו, תחזיק אותו. זהו, תעצור רגע. תנשום. תניע טיפה. ראשון. וצא בזהירות. שב עליו, שב. יואו, אני שוקע. חכה רגע, תעצור רגע. חכה. אני שוקע בבוס. ברור שאתה שוקע. שב עליו. איך אני עלה? שב, צריך אחיזה, שב. אין לי... שב עליו. יש לך את הקולוסים, אתה מגיע משני הצדדים. יופי, זהו זה. חכה רגע. יואו. רצית אינדורו? קיבלת אינדורו. אמן. הנה, איפה הוא? הטרוף הזה זרק אותי כביר. אוקיי. אתה מבין מה זה? איך זה מעייף? לרכב בשטח? מעייף או לא מעייף? מעייף? כן? תראה איפה נכנסת, זה כן, תראה איפה נכנסת. תראה איזה שביל, יש פה פרחים. תסתכל! תראה! שביל, פרחים, סע! איך הגעת לפה? איך הגעת לפה? עוד עם סמלה הלבנה של שבת. איך זה זרק אותי אבל? איך הגעת לשם? שביל ישר! אתה הסתכלת לבור. הסתכלת לבור? הגעת אליו. אם לא היית מסתכל אליו, לא היית מגיע אליו. לא משנה, אתה הסתכלת עליו. הסתכלת עליו? כן או לא? על הבור עצמו הסתכלתי. אם הסתכלת עליו, אתה שמה. לא מסתכלים על הבור. מסתכלים ישר לשביל, לדרך. תראה איך אתה. עוד רק התחלנו, 7 דקות נסיעה. עוד לא התחלנו את הסינגל. אני הייתי כמו אבא בשבילו. תראה, כולך קרמבוים, עוד לא התחלנו. אתה מסתכל פה, תראה פה מה קורה. אני מחכה, אני עוד לא ראיתי שם, אני לא רוצה לראות מה קורה שם. כל זה סגור. איך הגעת לשם? עכשיו עוד כחול בצד השני של הרגל. אין מכה. אין מכה? בוא צרח, תראה איזה רך, וואי, איזה מכה.
איך הגעת? תראה את זה. יאו, זה קשה, זה דבק, אה? מה זה? אדמה שחורה לא נכנס אליה, אחי. מה זה סופר 7? אין לי אחיזה בעצמי. לך מאחורה. לך אחורה. יואו! איך הגעת? תראה, כולים לך. לא התכוונתי להתלכלך היום. עשה. עוד. שוקע. פעמות פה. בסדר, זהו. תחשוב גם הרבה יותר כבד גם אינדור. אינדור אתה יוצא, אתה מרים אותו בשנייה. עזוב שהוא גם כבד, הוא גם כבד עם בוטו.